שלום לכם. השבת בעזרת השם נקרא את פרשת במדבר, חומש הפקודים. הנושאים בפרשה: המפקד, סדר הדגלים, החלפת בכורות הלוויים בלוויים ועבודת בני קהת. אנחנו בשעה טובה מתחילים את החומש הרביעי, חומש במדבר. הפרשה פותחת בפסוק: וידבר השם אל משה במדבר סיני באוהל מועד. למה כתוב היכן דיבר השם עם משה? וכי מה זה משנה אם דיבר עמו במדבר או דיבר עמו ביער? התורה רוצה ללמד אותנו שכל מי שאינו כמדבר, הפקר, אינו יכול לקנות את החוכמה ואת התורה. לכך נאמר במדבר סיני. מי שרוצה להיות תלמיד חכם חייב להיות כמדבר, נטול נגיעות. לכן תמיד פרשת במדבר תחול לפני חג השבועות, חג מתן תורה, לרמוז לנו שכל מי שרוצה לזכות לקבל את התורה חייב לנהוג בענווה ובאהבה. לכן כשהגיעו להר סיני כתוב שם ויחן שם ישראל. בניגוד לכל מה שתמיד כתוב ויסעו ויחנו ברבים, פה ויחן שם כאיש אחד בלב אחד. כולם מכירים את המדרש שכשרצה הקדוש ברוך הוא לתת את התורה, מיד התחילו כל ההרים לריב על מי תינתן התורה. זה אמר אני גבוה, וזה אמר אני יפה, וזה אמר אני חזק. הר סיני ישב בשקט. הוא אמר עליי בוודאי לא ייתנו את התורה. אני לא כל כך גבוה ואני לא כל כך יפה, ודווקא עליו הקדוש ברוך הוא בחר לתת את התורה בגלל ענוותנותו. הוא רצה להראות לנו שכל מי שענב שם יכולה להיות התורה. מי שגאוותן התורה לא תחול בו. אז שואל הרבי מלובביץ', אם זה ככה, אז למה שלא ייתן את התורה במישור? בכלל לא בהר. עוד יותר ענב, עוד יותר טוב. מתרץ הרבי דבר מעניין. הוא אומר, כל אחד חייב לשאוף להיות גדול, להיות הר. על ידי עמל אתה תגדל בתורה. אבל יחד עם זאת, אפילו שאתה רוצה לגדול ולהיות הר, תמיד תדע שיש הרים גבוהים ממך. בעצם אתה חייב להיות כמו משה רבנו. משה רבנו היה ענק שבענקים, אבל ענב גדול מאוד. זה בעצם העניין. ענווה, גדולה עם ענווה. בגלל זה מסביר הבן איש חי מה שנאמר במסכת אבות. הם אמרו שלושה דברים. מי זה הם? אנשי כנסת הגדולה. אמרו הבו מתונים בדין ועמידו תלמידים הרבה ועשו סייג לתורה. מסביר הבן איש חי, מה זאת אומרת עמידו תלמידים הרבה? הרי אינטרס של הרב שלא יהיו לו הרבה תלמידים, כדי שיגידו הוא הרב, הוא המיוחד. אלא רב אמיתי הוא מחפש רק את האמת, רק את התורה, לא את האני שלו, את הכבוד שלו. עשו סייג לתורה. אומר רב פופולרי, הוא מבטל סייגים, שיגידו איזה רב נחמד, הנה הוא מתיר והוא לא עושה סייגים. אבל רב אמיתי עושה סייג לתורה כי אכפת לו רק אמיתות התורה. מה שמותר מותר, מה שאסור אסור. וכן שאמרו הבו מתונים בדין, הוא יכול להגיד, שואלים אותו שאלה מיד ייתן תשובה, אני יודע, אני זוכר, אני יודע הכל בעל פה. אומרים חז"ל, הבו מתונים בדין. שאלה מעניינת, אני אדון על זה, אני אחשוב על זה, אני אעיין, אפילו שאולי הוא יודע את התשובה. הבו מתונים בדין. אל תראה שאתה יודע הכל. זה בעצם גדולה של תורה. זה רב אמיתי. לא מחפש את טובתו, אלא את טובת הכלל. אנחנו יודעים שחומש ויקרא נקרא תורת הקורבנות או תורת הכהנים. וחומש במדבר נקרא חומש הלוויים. ללוויים היו שני תפקידים חשובים במקדש. שוערים ומשוררים. היו צריכים לפתוח את הדלתות בבוקר ולסגור בערב, לדאוג מי כן נכנס מי לא נכנס, מי ראוי ומי לא ראוי, וכמובן משוררים. היו שרים, היו מכניסים שמחה בשירה שלהם במקדש. היום שלצערנו אין לנו בית המקדש, כל בית הוא מעין מקדש מעט. כל בית צריך שוערים ומשוררים. צריך שוער כדי לבדוק מי נכנס לתוך הבית. ואולי היום יותר חשוב, מה נכנס לתוך הבית. צריכים לבדוק היטב היטב מה מכניסים לתוך הבית. מצד שני,
צריכים שיהיו משוררים. איזה תוכן יהיה בתוך הבית. כמה שמחה צריכה להיות בתוך הבית. הרי כמה שתשים שער גבוה וחומות בצורות, אפשר תמיד לפרוץ אותם מקדימה, או לטפס מעליהם, או לעשות מחילה ולהיכנס מתחתם. הבעיה היא מה יש בין החומות, מה יש בתוך הבית. ברגע שאתה יוצק שמחה, ברגע שיש תוכן חיובי, אז בני הבית ירצו להישאר שם, ירצו לקחת את הטוב שיש בתוך הבית, ולא ירצו לברוח החוצה. זה אולי התפקיד שלנו, זה המסר שיש לדור שלנו, שוערים ומשוררים. אנחנו מחויבים לדאוג מה נכנס לתוך הבית, ויותר אולי מחויבים לצקת את התוכן, את השמחה, את הכדאיות, להראות את היופי של התורה, ולא חלילה כמה זה מדכא. זה בעצם המסר, שנזכה לאהוב את התורה ולהאהיב אותה עלינו, על בנינו ועל כל ישראל. שבת שלום ומבורך.